Grâce à sa position actuelle sur le plateau du Golan, l'armée israélienne maintient un équilibre tactique et stratégique face aux forces armées syriennes. Cet équilibre tient à la topographie du terrain, offrant une protection naturelle face aux menaces extérieures. La configuration du terrain laisse peu de voies de passage à partir de la Syrie et toute tentative de percée serait immédiatement identifiée et interceptée. Le lac de Tibériade fournit un tiers des besoins d'eau du pays. Le ministre de Sécurité intérieure d'Israël, M. Avi Dichter, a proposé de faire des concessions territoriales du plateau du Golan en échange de paix avec la Syrie. Infolive.tv a visité la région pour écouter la voix de ses habitants par rapport à un éventuel retrait du Golan. Notre première étape est au kibbutz Engev. Nous marchons quelques kilomètres à l'intérieur du kibbutz jusqu'à nous heurter à un être vivant. Faut-il faire des concessions territoriales en échange d'une paix véritable avec la Syrie? Nous lui avons demandé. ישלטו פה על המים היחידים שיש למדינת ישראל. בטווח הרחוק זו בכל זאת אפשרות. הלוואי והייתי יכול להאמין לו, אבל אני לא מאמין לשום מילה שלו, ואני לא מאמין גם שיש שלום עם הסורים. אני הפסקתי להאמין לערבים כבר לפני כמה שנים. כן? פעם הייתי שמאלני, היום אני נהפכתי לימני קיצוני, ואפילו לא סנטימטר לסורים. אי אפשר להאמין להם. כמו שנערי הפרחים, פעם האמינו בהכל, באהבה, בשלום. נגמר הסיפור. נגמר הסיפור, אין אמונה בהם. כנראה שהוא לא יודע טוב מאוד את מה שהיה פה במשך השנים, איך אנשים חיו פה, וכדאי שיבדוק את זה פעם נוספת ולא יזרוק ישר מהמותן. לוותר על רמת הגולן, זה יפגע פה גם בתיירות של כל העמק, של כל הכנרת, והרבה אנשים יעזבו פה. De ninguna manera, yo quiero paz, pero no por revolver el Ramat Golán, que es un lugar muy hermoso y que hacía de nosotros todo como 1000 personas y más que hay ahí que necesitan que encontrar casas nuevas y yo creo que de ninguna manera. L'équipe de Infolive.tv s'est rendue à Katzrin, la capitale du Golan. Cette agréable ville compte une population de quelques 6000 habitants. Elle est située entre les sources d'eau, Nahal Zavitan et Nahal Meshushim, les deux plus belles rivières du Golan. Au centre commercial de Katzrin, Infolive.tv a trouvé des clients et pas n'importe lesquels. רמת הגולן היא שייכת למדינת ישראל בריבונות מדינת ישראל, ולא ייתכן ולא יעלה על הדעת שצריך להחזיר את רמת הגולן. El único país, Israel, no conozco ningún otro, que devuelve tierras ganadas en una guerra. Díganme algún otro que exista y no conozco. Aparte hay otro tema que es muy importante. Mientras existan fundamentalistas islámicos, donde no le importa su vida propia, no vamos a tener paz aquí. Como dijo Golda Meir, ¿saben cuándo va a haber paz acá? El día que ellos amen un poquito más a sus hijos que lo que odian a los nuestros. Golda Meir lo dijo. Esa es la única manera de respetar al prójimo. Yo opino exactamente igual. Si ahora, por ejemplo, Palestina le devolvimos a los palestinos parte de Gaza, y siguen tirando, y siguen buscando guerra, y siguen... Supongamos que Israel invada otra vez Gaza. ¿Otra vez vamos a devolverlo? ¿Para qué tanta matanza de nuestros hijos? No es una cosa lógica. À Katzrin, nous avons rencontré un groupe d'étudiants druzes et musulmans. Ils n'avaient pas l'air de lire les journaux, mais l'idée de faire la paix avec la Syrie les enchanta. לא יודעת. לא, אבל הלוואי שיהיה שלום בכל העולם. כן, למה לא? למה לא יהיה שלום בכל העולם? הלוואי שיהיה. Ce n'était pas l'avis de Maore Sachar, deux Israéliennes âgées de 13 ans. לא, אנחנו לא מסכימים עם דבר כזה. ממש לא. לא. למה? כי מה זה הדבר הזה? לקחת לנו את הבית, מה זה? הסכם שלום עם סוריה זה טוב, אבל בלי רמת הגולן. כי רמת הגולן היא חלק מאוד מאוד חשוב למדינת ישראל מבחינה ביטחונית. אני לא מאמין שיש שלום עם סוריה, כי אסד בעצמו אמר לפני שבועיים
שהוא שונא את מדינת ישראל והוא אויב של מדינת ישראל. Dans le village druze de Mahasouda, les gens ne semblent pas regarder la télévision, mais sont prêts à vivre sous le gouvernement syrien. אם חוזרים שטחים, יש שלום, בלי החזרת השטחים, אני לא חושב. אנחנו רוצים שלום, כולם רוצים את השלום. מי שרוצה מלחמה משוגע.